שלום, אני סינטאיו סלליך, אני נולדתי באתיופיה, בן 24, אוטוטו. אני גר בראשון לציון בארץ ישראל, ואני שחקן אין כמה רגעים. פעם הרושם הראשוני שלי מסלובניה זה שהגעתי לפה בקיץ, בשיא הקיץ בארץ, והיה פה כל הדרך שהגעתי לפה היה רק גשם וגשם, אז זה היה קצת שונה בשבילי. המשפט הראשון או המילה הראשונה ששמעתי בסלובניה זה אדיו, אדיו זה ביי בסלובנית, אז זה מה ששמעתי פעם ראשונה בסלובנית. המשפט הכי אהוב עליי, המשפט שאני הכי משתמש בו בסלובנית, זה קאקסי ברד, זה מה קורה אח שלי, מה נשמע אח שלי, אז אני אוהב להגיד את זה הרבה לשחקנים פה. אני לא יודע מי זה הנשיא פה של סלובניה, אבל אני יודע נראה לי אחרי הרעיון הזה. יש פה מאכל שאני לא יודע איך קוראים לו, אבל זה בא עם פירה ובשר ועוד איזה רוטב ירוק כזה. זה מה שאני יודע שהם אוהבים לאכול פה. אני שומע כל יום כמעט, גם באימונים וגם במשחקים, את המוזיקה הסלובנית, המוזיקה הבלקנית. זה נחמד, זה כמו המוזיקה הישראלית, פחות או יותר המזרחית. האנשים הסלובניות, הבנות הסלובניות, הן מאוד יפות. כולם פה כמעט בלונדיניות. עם עיניים ירוקות, כחולות או כל צבע אחר, ממש יפות. הקבוצה שאני הכי אוהב זה ברצלונה, הרבה בגלל רונלדיניו. בשבילי הוא השחקן הכי טוב ששיחק את הכדורגל. פו זידו מולקה פוטרדיטב. יא. אומא מיה. וי ליידוסקם ורטו סי פריפראביו נא וליקו סובוטנו Slavje ko bodo po tekmi se koprom že še trinajstek dvignili pokal za naslov prvaka, medtem pa športni direktor Zlatko Zahović sestavlja igralski mozaik za prihodnjo sezono. Tako kot samo napovedali, so se Mariborčani okrepili že izraelskim vezistom Marwan Kabho. Awesome.
אני רק רוצה להגיד שאני נהנה ושמח להיות פה בסלובניה. אני שמח שעשיתי את ההחלטה להגיע לסלובניה, למריבור. אני מקווה שאני אמשיך לחייך וליהנות מהמדינה הזאת, מהמדינה היפה הזאת, מהאנשים החמים שנמצאים פה, ורק להגיד תודה לאל.